איך מודדים אחוזי שומן לאישה ולגבר עם מכשיר שנקרא קליפרס אינדקס. דבר ראשון צריך לברור את הגיל ואת המין. קרן, בת כמה את? 32. נראית יותר, סתם. אוקיי, 32 בטבלה פה כפי שאתם רואים, לאישה זה מספר 7. אז אני שם בבורר מספר 7. תעביר את זה לכל המדריכים ברשת. לא לכל המדריכים ברשת. למה? כי זה באמת. לא ברשת. שתראית יותר פה מהמצלמה. ברשת F תראה. לא ברשת. לא, ברשת האינטרנט. לא, כי הוא מסוגל. אוקיי, אישה. קו הכתף, מרפק, אמצע על שריר הטרייספס. כפי שאתם רואים אצל קרן אין בעיה של שומנים תרפי. אתה מבקש להתרפא, אתה מושך טיפה את האור ומפריד בין האדיפוס טישיו לבין השריר. אתה חייב למשוך באגרסיביות. ממקם את הקליפר מתחת לצביטה, לנקודת הצביטה של האצבעות. מחכה שהמספר יתאפס ולוחץ. איליה קרסט, אישה, מותן. תרימי טיפה את ה... אתה מחפש את העצם, אצל קרן זה לא בעיה, של איליה קרסט. מנתק את האור בצורה אלכסונית כמה שיותר מהשריר, שיהיה רק אדיפוס טישיו, רק שכבת שומן. עוד פעם ממקם את הקליפר מתחת לנקודת צביטת האצבעות, ממשיך להחזיק, ממשיך לצבות, מחכה שיתאפס המספר, שיעצר ולוחץ. אישה, ציר הירך, מפרק הירך, ברך, אמצע, מרכז הירך, תרים את המכנס, וגם פה להגיד לה לא לדרוך על הרגל, תרים את טיפה. מבקש ממנה לא לדרוך על מנת שהשריר לא יעבוד, מפריד את האדיפוס טישיו מהקוואדריספס, ממקם את הקליפר מתחת לנקודת הצביטה, מושך אותו טיפה לאחור על מנת להפריד הפרדה מלאה בין השומן לבין השריר, מחכה שיתאפס, הולך להיות פה תוצאה מטורפת. אני חושב שהקליפר מקולקל כי יצא 6% שומן. מה? לא נעים לי. אני מוכרח לציין שבקרב אנשים מסוימים הקליפר הוא לא מכשיר מדידה טוב. במצבי קיצון של השמנה חריפה והרזיה קיצונית, הקליפר לא יכול לתת לנו תוצאות מדויקות, ואני לא חושב שקרן היא 6% שומן, אבל לפי הקליפר שמודד את שלושת הנקודות הספציפיות האלה, היא 6% שומן, שזה אחוזים מסוכנים לאישה. זה לא המצב האנתרופומטרי של קרן. אנחנו נמשיך עכשיו ונמדוד את רון. שימו לב, אני עובר אחורה. רון, בן כמה אתה? 32. 32 עם שכל של 12. רגע, למדנו איך מודדים אישה, איך מודדים ממותה. עכשיו אנחנו מודדים מיול. זה מיול בהמה טיבטית. גיל, אמרנו 32, עוד פעם פה, אבל לגבר זה מספר 2. אני מעביר בבורר למספר 2. אוקיי, מחכה שיתאפס ומפשיט את רון. רון, תוריד חולצה. אצל גבר הנקודות המדידה הן טיפה שונות. אני לוקח את קו בית השכי והפטמה ומודד באמצע על שריר הפקטורליס מייג'ור. גם פה הפרדה בין האדיפוס טישיו לבין הפקטורליס. מאוד קל למדוד את רון, יש לו אור מאוד גמיש. אני מחכה כמה שניות, מחכה שיעצר המספר ולוחץ. אצל גבר לוקחים את קו הקורקבן ומורידים קו אנכי באותו גובה של הקורקבן בצורה הזאת. מאוד קל למדוד את רון כפי שאתם רואים. אני ממתין שהספרה תתאפס ותעצר, מושך טיפה את האדיפוס טישיו ולוחץ. רון תתפשט. הנקודת המדידה המשותפת לגבר ולאישה זה הקוואדריספס, בדיוק אותה נקודה כמו שעושים לאישה ככה עושים לגבר. רון, אל תדרוך עם הרגלי ממותה שלך. אני מנתק את שכבת השומן מהקוואדריספס, מושך טיפה, ממשיך ללחוץ חזק עם האצבעות. שימו לב שאני במרכז הירך ולוחץ. רון יצא 5.8. נראה לי גם לא מדויק, קצת שני. הגיוני דווקא לגוף של רון. לממוטות זה אחוזי שומן תקינים. תודה רבה לכולם ותהיו רזים ובריאים.